למדנו מדבריו שאף על פי שמצרים היו רשעים מעולם, מכל מקום לא היו יכולים להשתעבד בישראל, כל זמן שהיו ישראל חשובים בעיני עצמם. אז לכן אנחנו צריכים לראות, רק כשהושפלו ישראל מחשיבותם, נעשו בני שעבוד. בכך דרכו של יצר הרע במלחמה עם האדם. בתחילה משתדל להשפיל אותו בתחומי היתר. וכשהדבר עולה בידו, אז כבר האדם ברשותו, כי הוא כבר הצליח לחדור ולשכנע אותו משהו. ואז הוא יכול להכשילו בכל דבר חטא ועוון. מה העבודה מוטלת עלינו? העבודה מוטלת על האדם זה להתעלות ולהיות נכבד וחשוב בעיני עצמו. ועל ידי כך הוא נשמר מן החטא. כשאדם מכיר את מעלתו וחשיבותו הגדולה, הוא נמנע מהחטא כדי שלא ירד ממדרגתו. ועוד שרוב העבירות כרוכות בביזיון למי שעובר אותם. ואם תהיה הרגשת הנכבדות והחשיבות מושרשת בקרבו, יימנע מלעבור עבירה. סיפרתי בהרצאות שהיה רב אחד בשם הרב קרייזוירט, שאמר שתמיד היה קשה לו על המשנה חביבין ישראל, שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. אז הוא אומר, לא הבנתי למה כתוב במשנה חיבה יתרה נודעת להם. כתוב חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. למה צריך לכתוב עוד תוספת? חיבה יתרה נודעת להם. ובכן, הוא אומר, עד שבא מעשה לידי, שפעם אחת לפני מלחמת העולם השנייה, ניגש אליי אדם מבוגר, והאדם הזה אמר לי, אני חושש מהמלחמה, ואני לא יודע מה יקרה לי, לכן אני מבקש להשאיר בידך צוואה וירושה. ואם יקרה לי משהו, תמצא מבני משפחתי ותיתן להם את זה. באמת כך קרה, הוא נפטר במלחמה. והרב קרייזוירט חיפש 20 שנה מישהו ממשפחתו ולא מצא. יום אחד הוא נוסע ברכבת, ועולה יהודי מבוגר שיושב לידו וסמכתי, מתחילים לדבר, ואז הוא גולה לפניו את כל הצרות, במוראות של המלחמה שהוא עבר, בדוחק שהוא חי, וכל מיני דברים. ואז בסוף השיחה כשהם עומדים לרדת, אז הוא שואל אותו, הרב קרייזוירט, תגיד לי, מה שמך, מאיזה עיר אתה? אז הוא אומר לו את השם של העיר, והוא אומר לו את שם המשפחה, והוא אומר לו, תגיד לי, אתה מכיר את פלוני אלמוני? אז הוא אומר לו, מה השאלה? זה אבא שלי. אומר לו, אז תדע לך, 20 שנה אני מחפש אותך לתת לך ירושה וצוואה. תוכיח לי שזה אתה, ואני אתן לך. מראה לו את המסמכים, משתכנע, נותן לו. מה מוצא האדם הזה בסופו של דבר? שאביו הוריש לו $750,000 אז, בבנק שוויצרי. נו, שואל הרב קרייזוירט, האם היהודי הזה עכשיו שקיבל את הירושה? הוא עני או עשיר? מה הוא היה? עני או עשיר? מה אתם אומרים?
הוא היה עשיר, אבל עני. למה הוא היה עני? כי הוא לא ידע שהוא עשיר. מה הבדיל בין עני לעשיר? הידיעה. אומר, עכשיו הבנתי את המשנה. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה כשזה נודעת להם. אם נודע לך שאתה הבן של הקדוש ברוך הוא, אז החיבה הזאת שייכת. אבל אם לא, אתה כמו כל גוי הארץ מתהלך בעולם, ועוד מקנה בגוי הארץ. מתי אתה נחשב בן? אם נודע לך שאתה בן. הרב אלעזר בן דוד סיפר שהיה באמריקה הלטינית, שם הוא הלך ברחוב ופגש אותו איזה גוי וראה אותו, אמר לו, תגיד לי, אתה יהודי, נכון? אמר לו, כן, איך אתה יודע? אמר לו, אני קראתי עליכם בתנ"ך. מה קראת? הוא אומר שאתם הבנים של הקדוש ברוך הוא. אמר לו, נו? אמר לו, מה נו? זה פעם ראשונה שאני הולך פה באמריקה ורואה את הבן של הקדוש ברוך הוא הולך לפניי ברחוב. מה זה נו? אז הוא אומר לו, נו? אומר לו, תראה, הייתה לי שאלה כשקראתי את התנ"ך. ואמרתי, כשאני אפגוש את הבן הראשון של הקדוש ברוך הוא ברחוב, אני אשאל אותו את השאלה. אז לכן תרשה לי לשאול אותך את השאלה. בבקשה. אומר לו, כשאני הולך ברחוב, אני גוי. אני יודע על מה אני מסתכל ועל מה אני חושב. מעניין אותי כשהבן של הקדוש ברוך הוא הולך ברחוב על מה הוא חושב ועל מה הוא מסתכל. אמר הרב אלעזר בן דוד, הגוי הזה הסביר לי איך בן של הקדוש ברוך הוא צריך להרגיש. מישהו מאיתנו מרגיש הבן של הקדוש ברוך הוא? בושה עלינו. אנחנו בכלל לא נודע לנו שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו כל הזמן מתקפלים ומתרצים ומתגוננים. בן של מלך חושש ממישהו? אומר ישר מה שיש לו להגיד. עם ישראל לא נגעו בהם המצרים כל זמן שהם החשיבו את עצמם. ברגע שבני ישראל בעצמם לא החשיבו את עצמם, ממילא המצרים הרגישו שפתוחה הדרך להשתעבד בהם ולענות אותם. וזה מה שעושים את התהליך הזה עכשיו, התשקורת וחילותיהם. בשריהם ונשיאיהם. וזה התועלת הנוספת בהרגשת הנכבדות שמונעת האדם מן החטא. ולא רק זה, כשאדם מרגיש שהוא נכבד, יש לו כוח ועוז ותעצומות, אדם שמחשיב את עצמו לבן של מלך, יש לו כוחות לעשות דברים גדולים מאוד בעולם. והוא לא נבח כזה מסכן שכל דבר, מה אני, מה חיי, מה אני יכול, מה זה. הוא נהיה אמביציונר, כל מה שמבקשים ממנו הוא מוכן לעשות. כמו שכתוב, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו לעשות במלאכה. רצו לבנות את המשכן, אף אחד לא למד. לא מלאכת תביעה, לא הריגה, לא תפירה, לא הקמה, לא שום דבר, לא חריטה. אז איך הם קפצו ואמרו, אני. אלא מי שנשאו ליבו, הלב שלו אמר, אני רוצה לעשות במלאכה. אנשים האלה לא למדו בכלל במצרים שום דבר. והקדוש ברוך הוא נתן להם חוכמה. בלב כל חכם לב, נתתי חוכמה. אם הלב שלך חכם, ואתה רוצה לעשות, ויש לך גבורה ותעצומות, הקדוש ברוך הוא ישלים את כל חפצך ורצונך. אבל זה רק מי שהוא בבחינת ויגבה ליבו בדרכי השם. מי שהוא מרגיש שהוא הולך בדרכי השם,
שיש לו גבהות הלב וחשיבות, לא התגאות שלילית, אלא חשיבות אמיתית, שהוא יודע את מעלתו ואת כבודו, אדם כזה יכול לעשות דברים גדולים מאוד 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 ביהדות, ולפעול לא רק על עצמו, אלא גם על אחרים, בלזכות הרבים כולם. אז הנה אנחנו רואים, שאנחנו סובלים כנראה מחוסר הערכה עצמית, ולכן זה גורם שיתפלו אלינו.